מה קורה חברים? כאן רני וליאור באוטיסטו חדש לערוץ של רני דיב. היום אנחנו עושים חלק 2 גלגל המזל. כי חברים, בחלק הקודם אתם שמתם לייק, נכון? זה היה אתמול, שמתם מלא לייקים, צפיתם בזה, יש כאלה שצפו בזה עד הסוף, יש כאלה שלא, והחלטנו לעשות חדש עם דברים יותר טובים. אנחנו בבית של רני, פעם קודמת היינו בבית של ליאור. אוקיי, יש לנו כאן שוקולד, יש לנו כאן שלוק, יש לנו כאן צנונית, יש לנו כאן לימון, יש לנו כאן דבן ולוטוס ומלח וחלב. אוקיי, אז חברים, ליאור תחזיק. רני תעשה. מה יוצא? מה יוצא? לימון. לימון. מה אתה רוצה? אני צריך לאכול את זה עם כפית. הנה רני אוכל. אני צריך לאכול את כל זה או לעשות ככה? כן, ככה. חמוץ. אוקיי. עוד לא הרגשתי את זה. רני. די, הרס לי את המוח. וואי. הנה רני שותה חלב. אוקיי, עכשיו תורי לסובב. תור ליאור. סובב. סובב. שלוק. הוא נמס. תשתה. זהו, מה אתה חושב על שלוק? תן ביס. איך השלוק? טוב. יאללה. עוברים לתורי. רני תסובב. מה יוצא? מה זה? צנונית. מה, אני צריך לאכול את כולה? אומרים שזה טיפה חריף. אבל טיפה לא כזה. אני טעמתי. לפעמים זה אפילו די טעים. טעים? הפעם היא חריפה? היא לא חריפה, אבל... רני הלך לו שם. אני בינתיים ממשיך. חברים, חזרתי. לא היה כזה טעים. דובדבן. אני לוקח אחד כמובן. אוכל. זה מכיר שסבא שלי קנה ביום של דובדבן. יאללה, ליאור. תצלם. די. כמו אתמול עם רוטב חמוץ מתוק. זה כמו אתמול עם הרוטב חמוץ מתוק. חלב. הוא חייב חלב. אני... יאללה, ליאור, סובב. מסובב. לוטוס. חצי. כן. אוקיי, מה אתה חושב על הלוטוס? הוא חושב שזה טעם. יאללה, אני סובב. כך. עכשיו אתם רואים? מלח, חברים, מלח. אז תסתכלו כמה אני צריך להכניס ליד, לא כזה הרבה. תראו כמה אני אכניס לפה. ליאור, תראה להם. נו. פח! זזתי את המוח. מה יוצא? צנונית. אני צריך לאכול? כן, אני נותן ביס מהצד השני. כן, נותן ביס. אוקיי, בגודל שלי בערך. נתתי יותר, אבל... לא טעים. מה אתה חושב? נכון, יש לי אתה מגיע, אתה לא רוצה חלב? חלב. שכחת שיש? רוצה טיפה חריף? לי זה לא היה כזה חריף. זה דווקא טעים, אבל... לא, כאילו, לא טעים. שרוף בלשון. טוב, יאללה, ליאור, שים את החלב. טוב, רני. וואו, הצנונית הזאת הייתה חריפה ברמות. שוקולד! חברים, אני לא אקח הכל. נכון. יש לנו כאן, חברים, טעם לבן, גם טעם כחול וגם משולב, חברים. אז קודם בואו נטעם כזה בערך, כל זה. זה הצנונית הייתה כזאת טוב. וזהו.
היה טעים? זהו. תורו. תורי. יצא לו? ני. לא, אני לא מסוגל, זה חריף לי. אז תן לי 3 שתי גלגלים. גם את שלך וגם את שלי. אוקיי. עכשיו. יש לי 2 ברצף. שוקולד. לא, רגע. שלוק או שוקולד? שוקולד. שוקולד, אוקיי. הכל. ראיתי אותי כבר טועים, אז... חברים, יש לי עוד תור. לימון, נו באמת. מלח. מלח או לימון? מלח, כתוב מלח. מלח. אתם לא תראו את רני כי הוא כבר אכל מלח. איך היה המלח? לא כזה טוב. חברים, יש לי עוד תור, כי זה התור הרגיל שלך. נכון. לוטוס. גמרתי את כל הלוטוס. יאללה. גו. סיברתי. דובדבן. הוא גמר לי כל הדובדבן. זה אחד הפירות האהובים האלה. בוא נסובב. מה יצא? צנונית? בואי תצחי, תצא גבר. ועכשיו תורי. פרס. יאללה, חברים, הוספנו פרס. כמו אתמול. אתם תראו אותו בהמשך, יאללה, ליאור, תסובב. אם יצא לי פרס. אם יצא לו פרס כמו אתמול. זה לימון. תהנה. ליאור. מה אתה חושב? לא רע. חמוד זה בכלל. כך. זה לא כזה חמוד, אבל יצא לי פרצוף כזה. כי יש שם משהו. הלוואי לא פרס. שוקולד. נגמר. לא הוצאנו שוקולד. שוקולד נוציא. כן, זרקנו להוציא. יהיה לי עוד סבב. נמשיך. בגלל שיצא ממש שזה זרקנו להוריד, אז כאילו, יאללה, אני סובב. מה זה? לימון. לא, יאללה. עכשיו רק יצא לימון, אני חושב. תסתכלו חברים מה קרה לשלוק, אבל למי שישתה יהיה לו משקה. זה השלוק. נזל כבר במורפסת. ליאור. כבר ראיתם את רני אוכל, אז... וחזרנו לתורי. אוי, למה אין? מה יצא? יצא צנונית. אתה יודע מה אני אעשה? 2 תורות? חברים. 2 תורות, חברים. 3 ברצף. לימון, נו באמת, ראיתם אותי טועים. ועוד אחד. פרס! יש! חברים, זה הפרס. שוקולד תות. שוקולד תות. חברים, תסתכלו. קוראים זה מה? אנחנו נותנים ביס. ויוצא? יוצא. כרגע. זה טעים. קוראים לזה ממלודה. חברים, זה טעים מאוד. עדיין תור רני. נעבור לתור של ליאור. אם כן. הלוואי, אני רוצה פרס. מה? סלוק יש לי משקה. תראו את המשקה, יש לו משקה. וואו זה! עושה את הכל. הנה. תתחיל, תסובב. לא, חכה. אבל לי תסובב. מה? אבל לי תסובב. טוב, יאללה. חברים, אני מסובב. פשוט שהוא הוציא את השלוק. מה זה פה? מה זה מלח? יצא לי מלח. מה זה פה אף? זה של... חברים, ראיתם אותי פה עם מלח. אז לא תראו. עכשיו תורי. צנונית. אתה יודע, אני שונאת את הצנונית הזאת. חברים, בואו נבטיח את ליאור במשהו אחר. ליאור שותה לימון במקום צנונית. זהו, ליאור, תשים אותו שם. שים אותו כאן. יאללה, בוא נעיף. יאללה, נו יאללה, אני בטח. איפה זה? לימון, ניקח לימון, ראיתי. תור ליאור. זה או לימון או פרס או מלח. כן. נראה? פרס! הוא קיבל שוקולד תות. בוא נעיף את הפרס. מה אתה חושב על שוקולד תות? טעים. בוא נעיף את הפרס. חברים, זה 2 דברים מגעילים, או פרס או מלח. לא, או מלח או לימון. ליאור, מי התחיל עכשיו? אז אחרי זה ליאור, סובב וזהו. טוב חברים, מלח. ליאור, תסובב אתה גם.
ולרמליאור יצא לו. איך בא לי מלח? לימון. אני יצא לו סבבה עם לימון. טוב חברים, אם חלק 3 תפרגנו בלייק ובסאב ותפעילו פעמון. אם זה יגיע ל7 לייקים, אנחנו עושים סרטון. עכשיו מטורף, פיצוץ של זה. טוב, שימו לייק וסאב לראות שרן דימני.